כוחם של המשווקים ולהגן על הצרכנים. לנושא הזה הקדיש פרופסור סיני דויץ', דיקן בית הספר למשפטים במכללת נתניה, את ספרו דיני הגנת הצרכן. שלום פרופסור דויץ'. שלום וברכה. קודם כל מוחה על הגודל של הספרים, יש לנו כאן שני כרכים, כל אחד מהם ענק ומרשים בפני עצמו, אני מראה אחד מהם למצלמה, דיני זה. כמה זמן עובדים על דבר כזה? 4 שנים. 4 שנים על כל הפרויקט? על שניהם. עכשיו, סך הכל פסק הכרעת הדין שלך היא קשה בעיקר מבחינת בית המשפט העליון. אתה נכון. בעצם אומר, אני אגיד את זה בלשון האידיוטות, בתי המשפט בערכאות הנמוכות עושים עבודה טובה, המחוקק עושה עבודה לא רעה, נכון. ארגוני הצרכנים עושים עבודה טובה, העליון לא עושה, העליון נוטה בדרך כלל לדחות את העתירות נכון. הצרכניות, ולא לתת את המעורבות שלו, האקטיביסטית כל כך, טוב, זה כבר לא יצא לי של הדיוטות. בנושא של הצרכנות, תסביר. התיקים הגדולים באמת, והכוונה היא לתובנות ייצוגיות, מגיעות לבית המשפט העליון. ובית המשפט העליון צריך להפנים שדיני הגנת הצרכן זה לא איזה סניף של דיני חוזים או של דיני נזיקין. ותובנה ייצוגית זה לא כמו תובנה אישית. ואז שמתחילים להפעיל בצורה מאוד דווקנית ומאוד נחרצת את כל סעיפי הסעיפים של התביעות של התובנות ייצוגיות, הם פשוט דוחים כמעט את כולם. והדבר הזה הוא לא הגיוני, כי תובנה ייצוגית זה כלי אמיתי. אדם פרטי, צרכן פרטי, שיתבע לבית משפט לתביעות קטנות, גם אם הוא יזכה, כמה זה משפיע על עולם העסקים. מעט מאוד. מתברר שהלחץ הציבורי והחקיקה הרבה יותר מועילים לצרכנים מאשר בית המשפט העליון, וחבל שזה המצב. איך אתה מסביר מקצועית את הנטייה הזו של העליון לדחות את התובנות הייצוגיות בתחום הצרכני כמעט על הסף, כמעט תמיד? מאיפה זה מגיע? אני חושב מתוך ראייה דווקנית של דיני הגנת הצרכן, כאילו זה חלק מדיני חוזים. ואין קשר, הטיה חוזית מול הטיה צרכנית, יש 30 הבדלים. יש 10 הבדלים בחקיקה. צריך להתחיל להבין שהגנת הצרכן, אם נמשיך להשתמש בכללים של המשפט הכללי, תמיד ידחו את התביעה שלו. ולכן צריך להבין שכאן צריך להפעיל כללים אחרים. מה, צריך לקופף כאן את הדין? לא צריך לקופף את הדין, צריך לתת לו את הפרשנות הנכונה. מאיזה כיוון? פסק דין ברזני נגד בזק, אז היה בית המשפט היום ברכב של 7 שופטים, זה היה 4 מול 3 כל האחר. כלומר, 3 שופטים חשבו, הרי זה לא הגיוני, אם יש פרסומת, הפרסומת אמורה להשפיע על כל הציבור. אם אדם מסוים ראה את הפרסומת או לא ראה את הפרסומת, מה זה משנה? הרי בניירות ערך שמוצאים תשקיף, איזה אחוז מהציבור קורא את התשקיפים? תגיד, זו הסיבה שכמעט כל פרסומת ברדיו נגמרת בכפוף לתקנון, כדי שהם אחר כך יוכלו לדחות את התביעות שלנו, כי יש איזה תקנון עם אותיות קטנות וקטנטנות, שבו כתוב שבעצם הכל חרטה? סליחה? בכפוף לתקנון זה דבר מאוד בעייתי, כי איש לא קורא את התקנון, בתי המשפט נותנים תוקף מלא לתקנון, לעומת זאת, אם אותם מפרסמים ייתנו הבטחות בפרסומת, אז אומרים, פרסומת זה לא מחייב מבחינה חוזית. אז יש כאן אי שוויון. בעוד שהחברות הגדולות יכולות לשנות את התנאים כל הזמן ואת המחירים, דבר שהם עושים באופן שגרתי. כאשר פעם אחת הם מבטיחים משהו בפרסומת, אומרים פרסומת זה לא דבר מחייב, והגיע הזמן לשנות את זה, ואם בית המשפט לא יעשה את זה בעצמו, לדעתי לא תהיה ברירה אלא לפנות למחוקק. שלחת את היצירות האלה לשופטי העליון? שלחתי את כל 15 הכרכים ל-15 שופטי העליון, ואני כתבתי שאני מקווה שזה יעזור. קיבלתי מהם תשובות מאוד נימוסיות. ענו? כן, כן, ענו. אבל לא ענייניות, כאילו, לא אחרי לא, קריאה. לא, לא, לא קרו. אני מקווה שיחד עם העוזרים המשפטיים שלהם, תגיע השעה שיעשו את השינויים דרך. אולי זה בעצם העליון מדגים לנו כאן תפיסה ליברלית, שהוא בעד, הוא לא סוציאליסט, הוא קפיטליסט, הוא לא רוצה לפגוע ביוזמה חופשית, ותביעות תובענות ייצוגיות נתפסות כמו משהו סוציאליסטי יותר. או שאני מתרגם את זה לא טוב. אני לא בטוח, אבל יש עניין של איזון. הרי כל הדמוקרטיה וכל החקיקה היא איזון בין ערכים שונים. ודאי שיש חשיבות לרכוש הפרטי, ויש חשיבות לקפיטליזם, אבל יש גם חשיבות להגינות במסחר. אני רואה את זה כחלק מהחברה האזרחית. אני רואה את זה כחלק מאיכות החיים. אדם מצפה שלא ירמו אותו. אם אדם חושב כל הזמן שמסדרים אותו, זה ישפיע על כל אורח חייו. איפה אנחנו בתחום מול העולם הנאור? בחקיקה אנחנו נמצאים במצב טוב מאוד. בפסיקה בערכאות נמוכות במצב בינוני. הפיקוח הממשלתי הוא כישלון גמור.
הוקמה רשות להגנת הצרכן והיא עושה מעט מאוד, ובבתי המשפט יש הבדל בין הערכאות הנמוכות לערכאות הנמוכות. בנמוכות אנחנו מצב סביר ובגבוהה אנחנו מצב. אני יכול להוסיף לך עכשיו, אני רוצה להגיד שאני לא משפטן, אני דווקא כן, אבל בפרקטיקה אנחנו מצב נוראי. כל מי שקנה בחייו בארצות הברית, מבין את ההבדל. נכון. מה שם עושים בשבילך, נכון. אם אתה מתחרט או משהו כזה, ומה פה עושים בשבילך כמי שכפעם שד, תחת חוק, ותמיד נכון. לא בדיוק ממלאים אותו, ולא בדיוק זה, ולא בדיוק זה. הערתך היא מצוינת. לדעתי חלק גדול מזכויות הצרכנים צריכים להיות בקודים וולונטריים, בתקנונים של החברות, כדי ליצור יותר אמון, ליצור יותר קרבה, ולא כל דבר צריך לעשות על פי חוק, ובדיוק בודקים מרזת אחרי יומיים, אחרי יומיים וחצי. כן. אחרי יומיים וחצי זה כבר לא תקף. יקוב הדין את ההר, אבל לא כאן. פרופסור סינה דויץ', תודה רבה לך, זה היה מאוד מעניין, תודה. מאוד מודה לך. מה יכול לקרב צעירים יהודיים שחיים בחוץ לארץ לישראל יותר מאשר מגע ישיר עם האדמה, אמיתי, לא לנשק אותה בנתב"ג. האדמה...